ברוכים הבאים לסרטון שלנו, שיכיר לכם את מודל 6 המ"מים, של טיפול מקדם נוחות, או תמ"ח בקצרה. מה זה תמ"ח? זו תוכנית שנועדה לשפר משמעותית את איכות החיים והרווחה של אנשים עם דמנציה מתקדמת. 6 המרכיבים של התוכנית הם מיקוד במה שחשוב לאדם, ביצוע פעילויות משמעותיות, הבנה מתי, מה ואיך לסייע בהאכלה, עידוד מוביליות או ניידות, מתן טיפול ותרופות מתאימים, ודאגה לכך שהאדם מרגיש בנוח. שימוש במודל 6 המ"מים יאפשר למטפלים להעריך את העדפות, היכולות והצרכים האישיים של האדם עם דמנציה בכל תחום, ויניח תשתית לעריכת תוכנית טיפול מותאמת והוליסטית. עכשיו, בואו נכיר מקרוב ולעומק את כל אחת מ6 המ"מים. בואו נתמקד במ"ם הראשונה, מה שחשוב. המ"ם הזה מתייחס לזיהוי והתייחסות לדברים החשובים לאדם עם דמנציה מתקדמת ולבני המשפחה. הוא דרוש ברור בנושאים כמו באיזה שם האדם אוהב או רגיל שקוראים לו, איך הוא או היא היו מתארים את עצמם, מי הם האנשים החשובים בחיים שלו או שלה, מה לדעתו ההישג הגדול ביותר בחיים שלו, האם ישנם מנהגים תרבותיים, דתיים, רוחניים שחשובים לו או לה. עלינו להכיר את המידע הזה על מנת לשלב אותו בתקשורת היומיומית עם האדם. למשל, שרה הייתה ידועה כדוקטור שרה מאז שסיימה בית ספר לרפואה. והיא נהנית מזה שאנשים קוראים לה דוקטור שרה. אבל הצוות המטפל בבית האבות לא ידע ששרה רופאה. קרא לה שרה. אפשר רק לדמיין את הניצוץ בעיניים שלה כשהיא נקראת שוב דוקטור שרה. המידע על מה שחשוב גם עוזר למטפלים לראות מעבר לדמנציה. להכיר את סיפור חייו האישי של האדם. לבסס מערכת יחסים אישית, עמוקה, חומלת. לאדם עצמו זה גורם לתחושה כי הוא מוערך וחשוב למרות הדמנציה. עוברים למ"ם השנייה, שמייצגת ביצוע פעילויות משמעותיות. על מנת שהצוות ייצור קשרים משמעותיים עם האדם החי עם דמנציה, ידע להתאים את אופן סביבת הטיפול, רצוי להבין את התחומים ואת תחומי העניין שלו. גם עכשיו הנושאים האלה נראים לנו פחות רלוונטיים. תמיד ניתן למצוא היבטים שניתן לשמר ולשלב בחיים הנוכחיים. לצורך כך מומלץ לנו לברר מה היו התחביבים האהובים עליו, מהן הפעילויות המועדפות עליו עכשיו, אילו פעילויות, חוויות חושיות מובילות לנוחות המרבית? אילו שיטות הכי יעילות ביצירת תקשורת טובה איתו? מבחינת ראייה, שמיעה, שפה. דמיינו את התסריט הבא. דוד חי עם דמנציה מתקדמת. בעברו היה גנן נלהב. למרות הירידה הקוגניטיבית שלו, כשעושים איתו פעילויות גינון פשוטות, כמו להשקות או לשתול עציץ, מתעוררת בו תחושה מוכרת ומוצא לעצמו מטרה. אולי לא זוכר את השם שלו, אבל הוא זוכר את החדווה שלו מהטיפול בצמחים. באותו רגע נוצר חיבור משמעותי עם המטופל. יש סיכוי שהעליתם לו חיוך על הפנים. על ידי התאמת הפעילויות והסביבה לתחומי העניין, לתחביבים ולחוויות החיים של המטופל בעבר, אנחנו יכולים לספק לו נחמה, לעודד אינטראקציה חברתית וליצור איתו חיבור. עכשיו, בואו נתעמק במ"ם השלישית. מתי, מה אוכלים ואיך רצוי לסייע בהאכלה. מאיזה חלק בארוחה האדם הכי נהנה? מנה ראשונה, עיקרית, אולי קינוח? מה המאכלים, המשקאות האהובים עליו? שימו לב לטמפרטורה, למרקם. באיזה דרך הכי טוב לסייע לו או לה לאכול? מאיזה צד כדאי לעמוד? סוגי סכו"ם, קצב, סביבה? תחשבו על אדם עם דמנציה מתקדמת שתמיד אהב לאכול ליד הטלוויזיה. גם היום התיאבון שלו יכול להשתפר אם רק תיתנו לו להקשיב לחדשות. או אדם שהיה מאוד נהנה לאכול גלידת שוקולד. למרות המכשולים הקוגניטיביים העומדים בפניו, הפעולה הפשוטה של האכלה בכפית במאכל אהוב לפי העדפות שלו עשויה להיות מאוד מנחמת בשבילו. תזכרו, יש להקפיד על הצד התזונתי, אבל גם שזמן הארוחה הוא הזדמנות נהדרת ליצירת חיבור בין אישי והנאה משותפת. בואו נתמקד עכשיו במ"ם הרביעית, מוביליות או ניידות. עיבוד היכולת ההליכה באופן בטוח הוא חלק מהתקדמות הדמנציה. יחד עם זאת, אנחנו יכולים למצוא דרכים שמאפשרות לאנשים להתנייד באופן בטוח במרחב. כדי לאפשר התניידות בבטחה, נצטרך להבין אילו פעילויות מאפשרות לאדם להישאר פעיל ונייד ככל הניתן. אילו טכניקות הכי יעילות לשינוי תנוחה או למעברים, כמו הורדה ממיטה לכיסא. איזו סביבה או אילו מקומות הכי נוחים ומרגיעים עבורו. דמיינו אדם עם דמנציה מתקדמת שבעברו מאוד נהנה לשבת בטבע, להרגיש את חמימות השמש על הפנים שלו, להקשיב לציוץ הציפורים. אף על פי שאין לו כבר את היכולת ליצור לעצמו את החוויה הזאת עקב ירידה ביכולת הניידות. ברוב המקרים ניתן לאפשר לו לגשת לפינת ישיבה נוחה, בטוחה, באוויר הבטוח, בעזרת אביזרי עזר להליכה כמו כיסא גלגלים, הליכון.
גם במסגרת מוסדית, האדם יוכל להמשיך ליהנות מהחוויה המרגיעה והמענה, ולשמור על ניידות במרחב ועל חיבור עם הטבע. אנשים עם דמנציה מתקדמת עלולים לחוש אי נוחות בעת נטילת תרופות או במהלך טיפולים רפואיים אחרים. הם יכולים גם להיות רגישים יותר לתרופות מסוימות ולחוות תופעות לוואי לא נעימות, כמו יובש בפה, סחרחורות, אובדן תיאבון. בשל כך, חשוב להעריך היטב את התרופות והטיפולים שהם מקבלים, על מנת שנוכל לספק להם את התרופות עם מקסימום יעילות טיפולית ומינימום תופעות לוואי. הדבר מוביל אותנו לדבר על המ"ם החמישית. מתן טיפול תרופתי. לבני משפחה, לרוב יש ניסיון ותובנות מעבר גם בתחום הזה. לכן חשוב שהצוות יקבל מידע על העניינים הבאים. מהן הדרכים הנוחות ביותר לאדם לקחת את הטיפול התרופתי שלו? אילו תרופות תורמות לתחושת הנוחות שלו? האם ישנן תרופות שבעבר גרמו לתופעות לוואי מטרידות ומציקות? האם ישנם טיפולים רפואיים שגורמים לחוסר נוחות? המטרה היא לעבור עם הצוות המטפל על התרופות, להוריד תרופות שכבר אינן מטיבות עם המטופל, או שגורמות לו ליותר נזק מתועלת, ולהוסיף תרופות חדשות שיכולות לעזור לו. תזכרו, תרופות שהיו להיות בשלבים המוקדמים של דמנציה, עלולות לאבד מיעילותן ככל שהמחלה מתקדמת. המ"ם האחרון בגישה הטיפולית שאנו מציעות, נועד לקדם את תחושת הרווחה של החולה. במהלך הטיפול האישי בו. לעתים קרובות, אנשים עם דמנציה מתקדמת מתקשים להביע את הנוחות שלהם באמצעות מילים. לכן חיוני להקשיב להם לא רק עם האוזניים, אלא גם עם הלב, לזהות רמזים מילוליים ולא מילוליים, המעידים על חוסר נוחות או מצוקה. זה תהליך ארוך ללמוד להכיר את הדקויות בהבעות הפנים, בתגובות ובקולות, אשר מאפיינות את המצוקה הפרטית של כל אדם. וקבלת מידע מבני המשפחה יכולה לקצר אותו. חשוב לברר אילו סימנים או שפת גוף עוזרים לבני המשפחה לזהות כי בן המשפחה במצוקה. אילו שיטות יעילות להרגעה של בן המשפחה כשהוא נמצא במצוקה. אילו שיטות מאפשרות לספק טיפול בסיסי באדם, כמו רחצה, הלבשה, במקסימום נוחות ומינימום סבל. למשל, תמרה הייתה ניבלת לעתים קרובות במהלך מקלחות. אחרי שיחה עם המשפחה, הצוות המטפל גילה מה הטכניקות להפוך את החוויה לנוחה יותר עבורה. הם הקפידו להשמיע לה מוזיקה בזמן המקלחת, לבצע תנועות רחצה בצורה הכי פחות חדה שאפשר. השינויים הפכו את המקלחת מאירוע טראומטי לאירוע נינוח ונחמד, למטפלות ולמטופלת. כעת, כשאתם מכירים את המודל של תמ"ח, אתם מוכנים ליצור תוכנית טיפול כוללנית ואינטראקטיבית. התוכנית הזו תתייחס לאספקטים המרכזיים של הטיפול ביקיריכם ותטיב עמו, ועמכם כבני משפחה ועם הצוות המטפל. אז איך תתחילו לבנות את התוכנית? שתפו מידע עם הצוות הרפואי בהקשר לכל 6 מרכיבי הטיפול שתיארנו. לשם כך, תוכלו להיעזר בטפסים ייעודיים שמצויים באתר. זכרו, שדווקא הדברים הכי קטנים הם אלה שעשויים להיות הכי משמעותיים. התייעצו עם הצוות המטפל, חברים קרובים ובני משפחה נוספים בעת בניית תוכנית הטיפול, ושתפו אותה עמם. התובנות שלכם, יחד עם ההתבוננות של הצוות הרפואי, הם המפתח ליצירת תוכנית טיפול מוצלחת. הציגו את תוכנית הטיפול של 6 המ"מים במקום מרכזי ונגיש לכל הצוות. חשוב לעבור ולעדכן את התוכנית הטיפול באופן סדיר, על מנת להתאימה למצב המשתנה של יקיריכם. כך תוודאו כי הוא מקבל תמיד את הטיפול הטוב ביותר שניתן לתפור למידותיו. לסיכום, תוכנית טיפול מקדם נוחות או תמ"ח, המורכבת מ6 המ"מים, פותחה בעזרת מומחים מובילים בתחום הטיפול בדמנציה, על בסיס מחקר רחב היקף. מטרתה היא לקדם טיפול מכוון אישית, שימקסם את תחושת הנוחות של החולה וימזער את סבלו. לדברים הכי בסיסיים בחיי האדם שהצגנו לכם כעת, יש השפעה מכרעת על רווחתו של האדם החי עם דמנציה ועל איכות חייו. זכרו, כל אדם החי עם דמנציה הוא מיוחד, ויש להתאים את הטיפול בו להעדפותיו ולצרכיו האישיים. תודה שצפיתם בסרטון, אנחנו מקוות שרכשתם תובנות וכלים פרקטיים שישרתו אתכם במסע הטיפול ביקיריכם. נתראה בסרטון הבא.